רוק ורוק. מה זה? מי מצא אותו? אני ואמא. איפה? אה? ומה אתה עושה איתו? אני מגדל אותו. ומה יהיה ממנו? תיגע באוקיי, אתה לא מפחד? לא, זהו, חש. היי! איתי את זה, רגעת. בוא תשים אותו פה שיוכל קצת נעמה. הוא נעים. תתן לו ללכת אליך לבד. את העוקת. תראה לזאבק את הזחל. לא אמרת לו, נכון? לא. תראה איזה זחל אשתי מצאה. הבן שלי. אמא, הוא ענקיסט. הוא יהיה יותר ענקיסט, כפיר. יש לו לפחות עוד שבוע. שבוע? כן. שבע ימים?